יומד אף נונבו. אחזנו בסוף העמוד הקודם, באמצע העניין, שבהתחלה חשבנו שרב יהודה במשנתנו, דיברנו על רב יהודה שאומר שלא היו שופרות לקיני חובה. בהתחלה חשבנו שהוא פחד שזה יתערב קיני חובה עם קיני נדבה. אז אמרנו, מה הבעיה שיכתוב? אז חשבנו בהתחלה שרב יהודה לא סובר כתיבה, והוכחנו שרב יהודה סובר שסומכים על כתיבה, שכותבים פתק על כל קופה מה זה. אז אם כן, למה רב יהודה לא נתן לעשות קופה של קיני חובה? אז הגמרא אמרה שהוא פחד שמא אחת הנשים שתשים כסף בקופה נדע בוודאי שהיא מתה, וכל הקופה תתקלקל. אז שאלנו, מה הבעיה? תוציא 4 זוזים, זה מחיר של פרידת חטוס אחת, ותקצה את זה לאותה אישה, וכל השאר אתה תוכל להקריב. אומרת הגמרא, רב יהודה לא סובר ברירה. מי אמר שהוא לא סובר ברירה? אז נקרא 4 שורות מסוף העמוד הקודם. אילי ממאוד אתנה, הלוקח יין מבין הקוטים, שהקוטים לא מאסרים, אפילו תרומה גדולה יכול להיות שהם לא יסרו, שלא כמו עמי הארץ שתרומה גדולה ודאי עושים. ערב שבת עם חשריכו, והוא לא יכול להפריש את זה בכלי, עומד ואומר, שני לוגים מתוך 100, היינו 1 מ-50, שאני עתיד להפריש של תרומה 10 מעשר ראשון, 9 מעשר שני, ואת המעשר שני הוא מחלל, הוא מייחל ושותה מיד, דברי רב מאיר. ומחר כשהוא ישיר, מה שהוא ישיר יתברר שזה התרומה וזה המעשר. רב יהודה ורב איסי ורב שמעון אוסרים. לכאורה למה הם אוסרים? על מה אתה רואה מכאן? אין ברירה, אי אפשר לברר אחר כך מה המעשר. מי אמר לך שזה הסיבה שלהם? דילמה שאני אוסום כדקוטוני טיימה. אמרו לו לרב מאיר, היא אתה מודה שמה היא בקן עוד ונמצא שוטה טבלים למפרע. אתה רואה שהם התנאים, רב יהודה, רב איסי ורב שמעון, שחולקים לא בגלל שהם סוברים הם ברירה, אולי הם מסכימים שיש ברירה, רק הם מפחדים שהנוד ייבקע עוד לפני שהוא יספיק לתרום את התרומו, ואז למפרע יתברר שהוא שתה טבל, היינו דבר לא מאוסר. ורב מאיר אמר לי כשיבוק, הוא לא חשש לזה. אז אם כן, בכל אופן, אין לך מקור שרב יהודה סובר אין ברירה, אלא אני אוכיח לך את זה מדטוני איון. איוי זה שם חכם שהוא הביא ברייתא. דוטוני איוי. רב יהודה אומר, אנחנו מדברים על אדם שצריך לעשות עירוב. הוא רוצה לעשות עירוב. כל אדם מישראל שיושב בעיר, יכול ללכת 2,000 אמה לכל רוח. אבל אם הוא עושה עירוב לכיוון אחד, יכול ללכת לאותו כיוון 2,000 אמה עד לעירוב, ומהעירוב הלאה עוד 2,000. היינו 4,000 אמה. אבל הצד השני, לכיוון ההפוך, אסור לו בכלל לצאת מהעיר. אז ככה, רב יהודה אומר, אין אדם מתנה על שני דברים כאחד. הוא לא יודע אם החכם יבוא מצד מזרח או מצד מערב, אז הוא לא יכול לעשות תנאי, אם החכם יבוא למזרח, אני הערוב שלי למזרח, אם יבוא למערב, הערוב שלי למערב. לא, כיוון שהחכם עוד לא החליט בדעתו לאיפה הוא הולך, אז נמצא שאין לך עירוב, צריך לדעת ברור. אלא, הוא כן יכול להגיד ככה, אם בא חכם למזרח, עירובו למזרח, למערב עירובו למזרח, אבל לכאן ולכאן לא, מה הפירוש? אז הגמרא בעצמה שואלת, ואבין הם בה, מה ישנה לכאן ולכאן דלא? כי אתה אומר לו, דה אין ברירה. אי אפשר להגיד על דבר שעכשיו הוא נענם, הוא יתברר מחר לאיפה עשית העירוב. אז אם ככה, למזרח ומערב נם אין ברירה. אז הסביר ואמר רבי יוחנן, כשכבר בא חכם, מדובר שהחכם בליבו, החכם עצמו כבר יודע איפה הוא הולך, החכם כבר בא, רק הוא, התושב של העיר, לא יודע מאיפה, לאיפה בא החכם. אז זה הוא אומר, עכשיו כבר ידוע איפה החכם, רק אני לא יודע, אז אני עושה שני עירובים. אם החכם עכשיו במזרח, אז העירוב שלי למזרח, אם הוא במערב, אז העירובי למערב. פה הוא לא, זה לא נקרא ברירה, זה כבר מבורר, רק הוא אישית עוד לא יודע. בכל אופן רואים מפורש שרבי יהודה סובר שאין ברירה. אז לכן גם רבי יהודה אומר שאי אפשר יהיה לקחת 4 זוזים קטנים מהקופה של הקילוי חויבו ולהפריש לחטוס וכל השאר להתיר, בגלל שאין ברירה.
אז אם כן, הבנו את שיטתו של רב יהודה. אבל עכשיו, אחרי שהוכחנו בדף הקודם, ואשתו דאמרינן לרב יהודה, אמרי, או כתיבה, איסלי, הוא סובר שכן אפשר לסמוך על כתיבה, ולכן אפשר לעשות 13 קופות, ועל אחד לכתוב שקלים חדשים, ועל אחד שקלים ישנים וכו'. אז זה עם הכיפור, אם נאמין אהבת תרי, שיעשה שתי קנים של זהב, ונכתוב עליו, על אחד דם הפר, ועל אחד דם הסעיר. עונה הגמרא משום חולשה דכהן גדול, לא ודעתי, בגלל שהוא חלש, יש לו צום, הוא יכול להתבלבל, ולא לשים לב לכתיבה. דאילו איתי מאחי. בלא כתיבה נאמה. יש הבדל גדול בין דם הפר לדם הסעיר. היי נפיש, שם יש הרבה דם. והי זוטר. וכי תימה לא מקבל לעיקולי, שהוא לא מקבל את כל הדם, אז יכול להיות אותה כמות דם. ואומר רב יהודה השוחצר, שקבל את כל דמו של פר, שנאמר, ואת כל דם הפר ישפוך אל יסוד המזבח. אז אם כן, זה כמות ענקית, זה כמות יותר קטנה. וכי תימה דיל ממשתפך מיני, ואז הכמויות ישתוו, בכל אופן יש הבדל. הדם של הסעיר חיבר, והדם של הפר סומק, כמו שלמדנו, כדם הפרים, היו מביאים מחתה אדומה, כמו דם הפר. אלא מה אתה עונה? משום חולשה בכהן גדול, עבדתי, הוא לא כל כך שם לב לצבע. אחרי נאמה, אפילו אם תכתוב פתק, משום חולשה בכהן גדול, עבדתי. ככה סברת רב יהודה. היה אחד חזן, שירד לפני עמוד, לפני רובה. העוד הנחית, כמי דרובה. כשהוא התפלל אמר, יצא והניחו על כאן שני שבאיך. היינו כמו חכמים. אבל אחר כך בפירוט, מה הוא אמר? נטל דם הפר והניח דם הסעיר. זה לא נכון. לפי רבנן, הוא קודם כל הניח את דם הסעיר, ואחר כך נטל את, הפר מה, את דם הפר מהכאן. אז לפי מי זה נכון? נטל דם הפר ואחר כך הניח. זה רק לפי רב יהודה. שכדי להניח, הוא חייב לקחת את דם הפר ולהניח דם הסעיר. אז אמר לי, חד כרבונו וחד כרב יהודה, אימא תגיד, הניח דם הסעיר ונטל דם הפר. עד כאן דף נון וב.